באריכות, איך שירים נוצרים, איך מילים לשירים קוראים, נוצרים, נולדים. אני יכולה רק לספר מהניסיון של מילים שאני כתבתי. זה בדרך כלל קורה באיזשהו פרץ של רגשות או מחשבות, למשל, עבד של הזמן. כתבתי אותו
באוטובוס בדרך לבית ספר למשחק שלי בבית צבי, כשהחיים שלי היו מטורפים, הייתי צריכה לעזור בבית, הייתי צריכה ללמוד, הייתי צריכה כל מיני דברים, וזה הרגיש לי כאילו כל העולם רץ אחרי הזנב של עצמו ואין לנו דקה לנשום ולהירגע. למשל את עד שתעזוב כתבתי כשנשבר לי הלב מאהבה, את מחכה כתבתי